שלום וברכה. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם, והרא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. כבר הפסוק הזה, הראשון בפרשה שלנו, מעורר לנו כמה וכמה שאלות. אם כן, כבר הפסוק הראשון בפרשה שלנו מעורר כמה וכמה שאלות. השאלה הראשונה, מתחילת ספר שמות, לא הרבה אמנם, פרשה אחת בלבד, ובכל זאת, מתחילת הספר, אף פעם הקדוש ברוך הוא לא פונה למשה רבינו במילה וידבר. תמיד תמיד מוזכר ויומר, לעולם לא וידבר. פה, בפסוק שלנו, לראשונה אנחנו פוגשים את המילה וידבר. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, הרי הפסוק אומר, והרא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, אומר רשי, והרא אל האבות. מה רוצה רשי מאיתנו בזה שאומר והרא אל האבות? וכי אנחנו לא יודעים שאברהם, יצחק ויעקב הם האבות? הרי כבר אמרו לנו חז"ל, אין קוראים אבות אלא לשלושה. לאברהם, יצחק ויעקב, כולם שרים בהגדה של פסח, שלושה אבות, אז כולנו יודעים שאברהם, יצחק ויעקב הם האבות. מה זה שאומר רש"י, וארא אל האבות? שאלה שלישית, הרי הפסוק אומר, ושמי השם לא נודעתי להם. איך אפשר בכלל לכתוב דבר כזה? הרי אנחנו נפתח את ספר בראשית, נראה שתמיד תמיד הקדוש ברוך הוא פונה לאבות, וכתוב היומר השם, שם השם, שם הוויה, מוזכר תמיד. לא רק שהוא מוזכר, כתוב אפילו על אברהם אבינו, ויקרא שם בשם השם. לא רק שאברהם אבינו מכיר את שם השם, הוא אפילו מפיץ את השם הזה, מפיץ בכל העולם, ויקרא שם בשם השם. אז איך הפסוק שלנו בא ואומר, ביחס לאבות, ושמי השם לא נודעתי להם? השאלה הרביעית במערכת, למה בכלל פסוק בפסוק כתוב היומר אליו? שתי המילים הללו לכאורה מיותרות לגמרי. הרי הפסוק מתחיל, וידבר אלוקים אל משה, אז זה הנושא. שהקדוש ברוך הוא מדבר אל משה רבינו, אז ברור ויומר אליו. אפשר לכתוב את הפסוק בלי המילים ויומר אליו. וידבר אלוקים אל משה, והרא אל אברהם, אל יצחק ואני השם, והרא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב וגומר. המילים ויאמר אליו, לכאורה מיותרות לגמרי, הפסוק יכול להסתדר ביניהם, בלעדיהם, הרי זה בדיוק הנושא. ביחס לשאלה הראשונה, על לשון וידבר, אומר לנו המדרש לכתוב, ליקוטי מדרשים לאחד מרבותינו הראשונים, רבי טוביה בן רבי אליעזר, חי כבר בדורו של רש"י, והוא כותב כך, כתיב, טוב כעס משחוק, כי ברוע הפנים יתב לב, טוב כעס שהקדוש ברוך הוא כועס על הצדיקים בעולם הזה. כנאמר, כעניין שנאמר, ויחר אף השם במשה, ויאמר עלו אהרון אחיך הלוי, דהיינו כוונתו שהוריד אותו לדרגת לוי, משחוק ששוחקים הרשעים בעולם הזה, שמעריך אפו והם פרים ורבים, כעניין שנאמר, ואולם בעבור ובעבור זאת העמדתי לך, בעבור הראותך את כוחי, והומר בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. בואו ראה, משעה שדיבר הקדוש ברוך הוא למשה בסנה, שנאמר ויאמר משה, 16 אמירות של גבורה, 16 פעמים הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבינו, ובכולם לא נאמר דיבור, אין את המילה דיבור, אלא ויאמר, ויאמר. וכיוון שאמר משה לפני הקדוש ברוך הוא והצלו הצלת את עמך, מיד התחילה עמידת הדין לקטרג עליו, שנאמר וידבר אלוקים אל משה, אין דיבור אלא לשון קשה, שנאמר דיבר האיש אדוני הארץ איתנו קשות, אלוקים זו מידת הדין, עד שלימדה מידת הרחמים סנגוריה עליו, שנאמר ויאמר אליו אני השם, זו מידת רחמים, אני השם עד שלא נברא לו העולם,
אני השם שנגליתי לאברהם, אני השם שעתיד להיפרע מפרעה מעבדיו, אני השם שמשלם שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא, אני השם אני ולא אחר. עד כאן דברי המדרש לקח טוב. הדברים הללו מתחברים כמובן עם דברי רשי, שאומר רשי, מה זה וידבר? דיבר איתו קשות, בגלל שבא ואמר, בא בטרוניות על הקדוש ברוך הוא, ואמר למה הרי אותה. אבל יש לנו כאן בעיה, אומר המדרש רבה, רצתה מידת הדין לפגוע במשה רבינו, כי משה הלקח טוב הזכיר, וידבר, לשון קשה, אלוקים מידת הדין, רצתה אם כן מידת הדין לפגוע בהקדוש ברוך הוא, כיוון שראתה שבשביל ישראל הוא אומר, לכן עזבה אותה מידת הדין, ועכשיו היומר השם מידת הרחמים. זאת אומרת שבעצם המדרש הזה אומר לנו שיש הבדל עצום בין האבות לבין משה רבינו. אנחנו לכאור, הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה על משה רבינו, אתה לא כמו האבות, האבות לא יראו אחר מידותיי, ואתה כן מערער. אז אנחנו באים ואומרים, נכון, נכון מאוד באמת שאברהם אבינו רצה לקבור את שרה אשתו, אחוזת קבר זה לא קרקע מי יודע מה, קרקע עלובה לכאורה, ובכל זאת הוא לא הצליח, היה לו מסע ומתן שלם משהו הצליח לעמוד בזה. יצחק אבינו סותנים לו בערות, לא סתם בערות, לא בערות שהוא חפר לראשונה, בערות שכבר אבא שלו חפר אותם, והוא חופר מחדש וסותנים לו. יעקב אבינו כבר יש הבטחה לאברהם, יש הבטחה ליצחק, ובכל זאת שהוא רוצה לחנות את פני העיר, הוא צריך לקנות בכסף. כל אלה לא יראו אחר מידותיי, ואתה משה רבינו מערר. הבעיה היא אבל שזה לא מובן. כל האבות הללו עדיין אין עם ישראל בעולם. כיוון שאין עם ישראל בעולם, זה עדיין עניין אישי שלהם, נכון? הם עדיין לא ראו את הבטחת הקדוש ברוך הוא, אבל זה עדיין בעיה שלהם. אבל משה רבינו לא לכבוד עצמו הוא דורש, לא על עצמו הוא דואג, כמו שאומר המדרש, כיוון שראו שלמען ישראל הוא אומר, יש כבר עם ישראל בעולם, בזמן האבות עוד אין, בזמן משה רבינו כבר יש עם ישראל בעולם, משה רבינו אכפת לו מעם ישראל, על זה הוא בא בטענות, אז איך אפשר לבוא ולהשוות אותו לעומת האבות? האבות, עם כל הבעייתיות הגדולה שהם נפגשו, זה בעיה אישית, פרטית שלהם. לעומת זאת, משה רבינו מסבך את עם ישראל, הוא בא לפרעה ונהיה המצב יותר גרוע. על עם ישראל הוא מדבר, מה שייך להשוות משה רבינו לאבות, להגיד הם לא יירגעו ואתה מערער, הם בכלל לא נמצאים באותו מישור. אז אמנם נכון שגם באבות שייך במובן מסוים לדבר בהבנה הזאת. אנחנו יודעים בעל הטורים, על הפסוק שהשם שמע את נעקד בני ישראל, אומר בעל הטורים נעקת באטבש, דהיינו אנחנו יודעים שבגימטריות לפעמים אנחנו מחליפים את האות הראשונה באלף בית באות האחרונה, אלף בתף, והוא הדין להפך, את האות השנייה באחרונה וכולי. אם כן, אומר אטבש יוצא לנו האותיות תת בתף, וגם דלת ואלף, בגימטריה האבות. דהיינו הנעקה היא לא רק הנעקה של בני ישראל, הנעקה והזעקה הזאת זה גם הזעקה של האבות, כי האבות הקדושים כוהב להם בקבר מצבם של עם ישראל, כי רחם אבל בנים, הם אבות, יש רחמי אבל בנים, האבות עצמם באמת לא נפגשו עם מידת הרחמים, הם לא זקוקים היו בכלל להיפגש עם מידת הרחמים, הם היו ענקי עולם, כל מה שהם קיבלו באמת הגיע להם, בדין הם קיבלו, ושמי השם של מידת הרחמים לא נודעתי להם, כי הם לא היו צריכים את זה בכלל. אבל הנה עכשיו מגיע הזמן שהם צריכים את זה לא למען עצמם, למען בניהם הם צריכים. הקדוש ברוך הוא ששומע את נעקת בני ישראל, כביכול שומע גם את נעקת האבות. ועכשיו שאנחנו מדברים על מידת הרחמים, שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני השם, מתחיל לדבר מידת הרחמים, זה לא רק למען ישראל, זה גם למען האבות. שאיכפת להם מבניהם, איכפת להם מעם ישראל וכן הלאה. אבל עם כל הדברים האלה, עדיין בכל אי אפשר להגיד שיש השוואה מוחלטת בין האבות לבין משה רבינו. סוף כל סוף האבות בדורם ובזמנם עוד אין עם ישראל, אז הם יכולים לצפות, לעתיד לבוא, אולי נראה איך ההבטחות מתקיימות, עכשיו אנחנו לא רואים, לעתיד נראה.
אבל עם ישראל עכשיו, כבר יש עם ישראל, והוא סובל איסורים כרגע, וכן הלאה. מעביתים אותו בפרך על כל המשמעויות הנוראות של הנושא הזה. עדיין אם כן, איך שייך לבוא ולהשוות את משה רבינו לאבות? צריכים אנחנו להוסיף קומה, ולבוא ולבאר שהנקודה היא לא רק ההשוואה במובן הזה, אלא בתוספת. דהיינו שהנהגת האבות, והנהגת משה רבינו היא הנהגה שונה לגמרי. הנהגת האבות, אומר המלבים, היא הנהגה בדרך הטבע. זה עניין של האבות, נכון? הקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים, אבל רוב הניסים הם ניסים מסתרים. פה ושם אולי יש נס נגלה, אבל זה לא הנהגת האבות. הנהגת האבות היא הנהגה בכלי טבע. לעומת זה משה רבינו, כל הנהגתו זה ניסים, אותות ומופתים. עשרת המכות, קריאת ים סוף, יציאת מצרים וכולי. הנהגת משה היא שונה לגמרי, היא הנהגה ניסית. אם כן, עכשיו זה מסתדר לפי המלבים, הוא לא אומר, אבל על פי דרכו, מתחבר לנו הכל. אם כן, בידבר אלוקים. בהתחלה אנחנו מדברים על מידת הדין, אלוקים אנחנו יודעים, הוא מידת הדין, אבל זה לא רק מידת הדין. אלוקים גם מבטא את מידת הטבע. אלוקים לשון שליט וכן הלאה, שולט על כוחות הטבע, אלוקים בגימטריה הטבע. אם כן, וידבר אלוקים אל משה, זה השלב הראשון. אבל ויומר אליו אני השם. המילה ויומר, לא, ויומר אליו זה לא מיותר, זה בא להגיד, עד עכשיו היינו בוידבר אלוקים, עכשיו אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. ויומר אליו, ויומר אליו אני השם, שם הוויה שהוא למעלה מעולם הטבע. שהוא מבטא את העולם של הנס. לכן הוא מובן גם לשון וידבר וגם ויומר, להציב את שני ההנהגות האלה, זו מול זה מול זה. מובנת מידת וידבר שלא נאמרה עד עכשיו, כי עד עכשיו באמת טיפלנו בעולם הטבע. מעכשיו אנחנו נמצאים בעולם הנס. וידבר אלוקים אל משה ויומר אליו אני השם. ההנהגה שלך היא שונה לגמרי. ההנהגה שלך לא בדרך הטבע, בדרך הנס וכן הלאה. לכן מובן שרשי אומר, והרה אל האבות. דהיינו, אנחנו באים ואומרים, הרבה פעמים שמפורטים האבות, ברשי ואומר, ללמדנו שכל אב בזכות עצמו, יש לו את הזכויות שלו, וגם יש את הזכויות ביחד. אבל פה לא הנושא זכויות, זה נכון שכל אחד משלושת האבות, היה לו את ההנהגה שלו, לכן כל אחד כתוב בתורה בנפרד, אברהם לחוד, יצחק לחוד, יעקב לחוד, כל אחד הנהגה בנפרד, אבל המכנה המשותף זה האבות, אומר רש"י, הנהגת האבות היא הנהגה בדרך הטבע, אבל מעכשיו יש לנו הנהגה שונה לגמרי, מעכשיו ההנהגה בדרך הנס, אומר רש"י, וארא אל האבות, יש הנהגת האבות, אבל ויאמר אליו, אל משה רבינו אומרים משהו אחר לגמרי, ההנהגה שלו לאחרת, ההנהגה שלו היא אני השם, וכן הלאה, ההנהגה משתנה. ובתוך המערכת הזאת של ההבנה שיש הבדל בין הנהגת האבות לבין ההנהגה של משה רבינו, נראה לי שיש שני כיוונים, כי המלבי מסביר את כל הפסוקים בכיוון, שהנהגת הטבע היא זורמת לאט לאט אמנם, אבל היא זורמת, ולכן אם כבר התחילה גולתם של ישראל, היא צריכה להמשיך, נכון? לאט, לא ברגע, אבל היא אמורה להתחיל, אבל הוא רואה נסיגות גדולות מאוד, אז הוא לא מבין מה קורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, הנהגתך היא הנהגת הנס, נס עובד אחרת לגמרי, באמת הכל חושך מסביב, הכל בעיות, אין לך שום מושג איך יוצאים מהבעיות האלה. ואז פתאום באה יד השם עם אותות וניסים ונפלאות, ומוציאה אותך מכל הדבר הזה. זה הכיוון שעולם לך מלבים. אבל הנה יש לפניי ספר אבני ברקת, נתיבות למדרש חכמים של הרב אברהם יצחק הלוי קילב, אברהם יצחק אני על שם הרב זצ"ל, היה שנים רבות רם במרכז, למדתי קצת אצלו, ניסיתי ללמוד, התכוונתי, אם כן שנים רבות וכן הלאה, כמדומני שהוא עכשיו הוא אב בית דין, על כל פנים גם הוא מדבר על החלוקה הזאת בין הנהגתם של האבות לבין הנהגת משה רבינו, הוא באמת מחלק גם כן בתוך האבות. על כל פנים הוא אומר כך, כל מה שמנינו כאן באבות לא היה כי אם באבות בלבד, הם הלכו בדרך הטבע. לא כן בזמנו של משה, משה רבינו בא לגאול את ישראל בשעה שהיה העם כבר בהמוניו. במצב שכזה צריכה להופיע התגלות הקדוש ברוך הוא בצורתה האל טבעית.
ובמיוחד נכונים הדברים בכל הנוגע למשה עצמו, שהרי כל הופעתו של משה לא הייתה אלא בעבור כלל ישראל, על מנת לגואלם ממצרים ולהוריד להם את התורה, על כן מראש היה באישיותו של משה משהו מן האל-טבעי, משהו שאפשר את תפקידו בשני תופעות אל-טבעיות אלו, גאולה ותורה, ואכן כך גילה גם העתיד שהוציא משה את ישראל ממצרים בהוטות ובמופתים. וכבר בערו חכמים במסכת הענית, שכל שמן, באר, מה לנקבות, כל הדברים הניסיים על אלה, היה קיים במשך כל ימי משה בזכותו. נמצא שהיה באישיותו של משה על מנת להביא להתגלות הקדוש ברוך הוא בעולם במציאותו העליונה, זו שלמעלה מדרך הטבע. והנה ידוע כי אחד המאפיינים של דרך זו היא המהירות, כמו שנאמר לגבי קורבן פסח, ואכלתם אותו בחיפזון. המהר"ל בספרו גבורות השם מבאר שמצא נאפת במהירות, מדגישה שגאולת ישראל היא למעלה ממימד הזמן. והוא שנאמר באגדה, אני השם, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא השליח. כלומר, גם בגילויים אל-טבעיים, ישנם דרגות שונות, מלאך, שרף, שליח וכדומה. ברם גאולת ישראל הייתה בדרגה העליונה, על ידי הקדוש ברוך הוא עצמו. ומה מאפיין דרך זו של הנהגה? הביטוי המעשי לכך הוא בחוסר הזמן. כי ככל שיש התעלות, מצטמצם גורם הזמן ונאבד. מתי מובן? מה בעצם הייתה מחשבתו של משה? ישראל אמר משה לעצמו, צריכים לגאל במהירות, ללא כל התפתחות טבעית. אם הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא גואלם, מה לא לזמן ולגאולה זו? למה זה תוקח זמן? זה צריך להיות על הרגע, רק הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה את זה. באותות ומופתים, תוך רגע הכל צריך להסתדר. וזו הייתה שאלתו של משה לקדוש ברוך הוא, מה שמך? כלומר, אם השם בעצמו הוא גואלם, אם שם העצם של הקדוש ברוך הוא דיינו מציאותו האמיתי פועלת כאן, אז אם ככה, למה, מה יש מקום להתגלות שבדרך טבעית, ארוכה וקשה? כיצד ייתכן שבמציאות לא רק שלא נגלו ישראל מיד, אלא שעדרבה, הוחמר שיעבודם לפי הכללים הטבעיים של ההנהגה? הרי לכאורה הם בכלל לא אמורים לעבוד בכללים האלה של ההנהגה. אבל בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, יש כאן שלבים, זה לא הולך כך. גם גאולתם של ישראל ומצרים התחילה בצורה שהיא ניסית, אבל בשלב ראשון עדיין טבעית, לא נס גמור, אך טבעית. רק לקראת הסוף, כאשר קיימו ישראל מצד פסח ומילה, נכנסו לעולם החיפזון המאפיין את האל-טבעיות. אם כן, הכל נהיה מעיקר, הכל תלוי בהתעלותם של ישראל. כאשר ישראל רוחניים יותר ממהרת, גאולתם הוא בא, ואף על העתיד נאמר, בעיתה אחישנה. ובערו חכמים, זכו אחישנה, לא זכו בעיתה, פירוש אחישנה בצורה לא טבעית, ועל כן מאירה. ולעומתה בעיתה, הנה באופן הטבעי, באופן הטבעי, יש כל מיני התעכבויות. ועל עד כאן דבריו, ועל גבי דבריו נסיף גם כן את מה שאמרנו כבר פעמים הרבה בשם הגאון בספרו כל התור, שנכון, חז"ל דרשו בעיתה, אחישנה, שני שלבים גאולה, אבל חז"ל גם אמרו שאין מקרא יוצא מידי פשוטו, פשוטו של מקרא שגם במציאות של בעיתה, גם אז הקדוש ברוך הוא אחישנה, בהתחלה באמת המצבים נמצאים בדרך הטבע הרגיל, בעיתה על כל ההשלכות ועל כל הסיבוכים שבעיתה של דרך הטבע, אבל יגיע הזמן שבתוך הבעיתה יהיה לנו אחישנה, יראינו הקדוש ברוך הוא אותות ניסים ונפלאות, ויגלינו גאולה שלמה במהרה.